קשת, הטלוויזיה של ישראל. אני בחרתי לעשות את המנה הזאת כי אני כל החיים אמא שלי רשמה, אין חוג בעולם שאמא שלי לא רשמה אותי לכלי נגינה, ואף פעם לא נכנסו לי התווים. ותמיד אתה קונה לי את הציוד הכי טוב שיש. כמה פעמים. וככה זה נשאר, וזה היה תלוי בחדר, או שזה היה עבר למישהו. הכל. תופים, גיטרה, סקסופון. חלילית חליל ניגן. צד שזה, כל מיני... והכל קניתי, וזה הכל היה בצד. כי לא היה נכנס לי התווים, אז היום אני רוצה לבנות לעצמי מנגינה משל עצמי באוכל. להניח את התווים שלי, של האוכל, בתוך המנגינה הזאת. הנה ההסבר שלך, אייל. לא, אוקיי. זה מנומק. אני כן. מקבל את ההסבר הזה. אני חייבת לראות מה הוא עושה. אתם לא מבינים איזה דיוק הוא עובד, גם הלחץ שהוא מפעיל וגם התנועה שלו, זה מאוד מדויק. הדבר שאותי הרשים במנה הקודמת של הפיתה שלך, זה היה תנועה מאוד מאוד חופשית של יד בתוך אוכל. ופה פתאום יש צמצום כל כך גדול. אני מרגיש פה מנה שתוכננה, בכל מחיר להרשים מופע סרגלים, עם שני הפקקים. בסדר גמור. אני אוהב שמנסים להרשים אותי.